לא אומר את זה סתם, אתם באמת, היא באמת הראשונה שלי, כי אני לא עולה לדבר על הבמות. אני מנסה לעשות את זה דרך השטח. אני רק רוצה להגיד לכם שזה מחמם את הלב לראות אתכם. אני חושב ששינוי לא קורה שם למעלה, אין איזה בת קול שבאה ואומרת פתאום תעצור והכל נעצר, אלא הוא קורא לבנה לבנה וזהה זהה וצעדה צעדה והתמדה התמדה שכולכם פה עושים את זה. אני מעריץ אתכם, אני אוהב אתכם. אנחנו ננצח כי אנחנו יצוקים מחומר אחר, צדקת הדרך בצד שלנו, שההיסטוריה תסתכל לאחור. כל אחד ואחת שנמצאים פה ידעו להגיד לנכדות, לילדים שלהם ולילדות שלהם, עשינו את זה למענכם. אני אוהב אתכם מאוד, ממשיכים. תודה רבה, תודה לרותם, לכל הצוות המדהים שעובד כל כך קשה. כמו שהחברים שלנו מהצד השני לפעמים אוהבים לצטט, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. הדרך הארוכה שלנו תנצח. תודה רבה לכולם, לילה טוב חיפה, שחושך פה חיפה נרדמת. נעבור מיד לדובר הראשון שלנו, דוקטור עורך דין אליעד שרגא, מייסד ויושב ראש התנועה לאיכות השלטון.